בית חולים חיות בר נמצא ברמת גן בספארי. המטרה של בית חולים זה לקבל את כל חיות הבר הארץ ישראליות עם דגש על חיות בסכנת הכחדה ולטפל בהן. הצוות שלנו כולל וטרינרים ומטפלים, ויש לנו צוות יפה של שירות לאומי. מתנדבים שלנו, ככה מכל קשתי האוכלוסייה, מעל גיל 18 ומעלה, יש לנו פה צעירים לפני צבא, אחרי צבא, פנסיונרים, וכל אחד ככה מתברג לתפקיד שיותר מוצא חן בעיניו. אני מאוד מאוד אוהבת חיות מילדות. החלטתי שכשאני יוצאת לפנסיה, אני מחפשת איפה להתנדב. ובחרתי לעבוד בבית החולים, כי בבית החולים תמיד מעניין, תמיד מרתק, תמיד לומדים משהו חדש. היום יום שלנו בעיקר עוסק באמת בטיפול הווטרינרי הרפואי שקורה בחדר ניתוח או במרפאה, ששם אנחנו ממש עושים את כל הביקורת והבדיקות לחיה במשך היום. אנחנו גם כמובן דואגים לכל החיות שנמצאות כאן מבחינת להכיל, לנקות, לדאוג לרווחה שלהם, לראות שהן משתקמות, שהמצב שלהם משתפר. מעבר לזה, יש לנו גם את החייבולנס, שזה מתנדבים שמסתובבים בכל הארץ ופשוט עושים מרוץ שליחים עם חיות. מישהו שמביא למשל עוף דורס מעמק החולה ואחר כך פוגש מתנדב חייבולנס אחר שבצומת מגידו, והם לאט לאט ככה מעבירים את החיה עד שהיא מגיעה אלינו, וזה אנשים שעושים עבודה מאוד חשובה. כדי שבאמת החיות יגיעו אלינו כמה שיותר מהר ויקבלו טיפול. חייבולנס הגעתי בעקבות קריאה שהייתי במודיעין, ראיתי פרסום בפייסבוק של אחת המנהלות שם, שיש איזושהי דוחיפת לאסוף באזור קרוב למודיעין. אמרתי, וואו. וכמובן האהבה שלי זה החיות. ואספתי את הציפור אצל מדווח. מאז כמעט שנתיים אני בחייבולנס. אני עובד במשרד עורכי דין. אם יש קריאה גם באמצע היום וגם באמצע עבודה, אני עושה פאוזה, אומר להם סליחה, ויוצא לקריאה. במסגרת תפקידי הנוכחי, אני מתקשרת לאנשים שהביאו הנה חיות, ומעדכנת אותם מה המצב של החיה, באיזה שלב של טיפול היא נמצאת, מתי תוכל להשתחרר, האם תוכל להשתחרר לטבע, כי יש כאלה שלא יכולים להשתחרר לטבע. זה כיף גדול לדעת שיש כל כך הרבה אנשים מסביבנו שכן אכפת להם. האמת זה כמו ילדים. כאילו, ממש, כל חיה שאת מביאה, אנחנו גם עוקבים אחרי מה קורה איתה. ולא רק אנחנו עוקבים, אלא המדווחים, אלה הציבור, האזרחים עצמם, שמדווחים, הם במעקב, הם מתקשרים אלינו. המעגל הזה הוא מעגל של עושר, בסך הכל, של כולם. התחושה שלי בהתנדבות, שהנה, אני יודעת שבמשך השבע שנים האחרונות, פעם בשבוע תרמתי את התרומה שלי לעולם הזה ולכדור הארץ ולהמשכיות שלו ולקיימות שלו. יום המעשים הטובים, זה נראה לי איזה יום שככה אפשר להקדיש אותו לחשיבה על מה אפשר לעשות טוב, גם ביום אחד ספציפי מיוחד בשנה וגם לאורך כל השנה, וככה לעשות איזושהי הסתכלות פנימית ולהבין איפה אני יכול לתרום, מה אני יכול לעשות טוב. ובבית חולים יש המון אופציה לעשות טוב למען שמירת טבע בארץ, למען חיות הבר, ואנחנו מאוד מזמינים את מי שרוצה לבוא להתנדב אצלנו, לבוא ולעשות את זה וליצור איתנו קשר. ככל שיהיו יותר אנשים שיתנדבו ויעשו מעשים טובים, העולם שלנו יהיה יותר טוב לכולם.